היום כאמור היום הארוך ביותר בשנה, אז הנה אגודת הסופרים העברים בענייני שירה ושיחה לניצול ראוי של היום הזה. אז אירוע מיוחד שאותו ינחה המשורר אביחי קמחי. בוקר טוב אביחי. בוקר טוב נתיב. אז ביום הארוך ביותר בשנה אפשר לעשות דברים באופן הרבה יותר מתון ומעמיק, אז גם מפגשי משוררים. אמת, ובמסגרת שבוע הספר שטרם נגמר, היום התקיים אירוע לדעתי תקדימי, שבו ייפגשו משוררים במפגשים מקבילים עם קהל, וזה הסתיים באירוע מרכזי, משורר מאוד מרכזי ומיוחד, מאיר ויזלטיר, זוכה פרס ישראל. מי במפגשים המקבילים? משוררים מאוד מעניינים, נועה שקרג'י ואליהו, ריקי דסקל וישראל בר כוכב, טל ניצן ועמיחי חסון. זה בהחלט זיווגים מרתקים של גיל ושל סגנון. ישבו יחדיו, יהיה קהל למולם, הם ישוחחו על שירה, יקראו. זה יהיה מעניין, כי בסופו של דבר, שבוע הספר הוא לא רק מכירת ספרים ודוכנים, הוא לדבר על מה שיש בספרים. במקרה הזה זה לדבר על השירה שבספרים. ושיאו של הערב כאמור, לאחר המפגשים המקבילים, הוא המפגש המרכזי. שבמקרה, ממש לאחרונה יצא ספרו החדש, מכלול שיריו מ-1959 עד 69, זה כרך א', יצאו השנה עוד 2 כרכים. אני הולך לשוחח איתו בין השאר על הכרך המעניין הזה, שכבר קיבל ביקורת מצוינת. ובכלל, מאיר זה איש מאוד מאוד מעניין ומרתק, יש לו תמיד מה לומר, בטח בשירה ובהקשרים כלליים. כאמור הערב, בית יד לבנים ברמת גן, המפגש פתוח לכולם, מפגשי משוררים, היום הארוך ביותר בשנה, יש זמן לגעת, ללמוד, וגם לקחת כמה דברים הביתה, ולך כמובן נאמר הבוקר הזה תודה רבה, בוקר טוב ומשובח. תודה רבה לכם.